לילה כבר אפשר לומר, צהל תקף מטרות חמאס ברצועת עזה, בתגובה לשיגורי עפיפונים ובלוני תבערה ונפץ. אחרי תקופה ארוכה של הכלה ותקיפות רמיזה או תקיפות בסמוך, כפי שהגדירו בצהל את המדיניות לאחרונה, אמש התכנס הקבינט המדיני-ביטחוני והורה לצהל להחריף את התגובות. הלילה המריאו כלי טייס של חיל האוויר ותקפו בשלוש גיחות 9 מטרות בשני מתחמים צבאיים, כולל מתחם לייצור אמצעי לחימה שייכים לארגון הטרור חמאס בצפון רצועת עזה. מי שיורה נשק אווירי לעבר היישובים שלנו הוא מחבל ככל מחבל. הודעה דובר צהל הפעם לא השאירה מקום לספק, צהל משנה אסטרטגיה. בימים האחרונים הזהיר צהל וביצע תקיפות בסמוך לחוליות האחריות להצתות ולהשחטת השטחים בישראל, וכן תקיפות כנגד תשתיות המשמשות חוליות אלו. עוד נמסר מדובר צהל, לצהל ידע מודיעיני ויכולת מבצעית להעמיק בתקיפות, ואלה ילכו והתעצמו ככל שידרש. מסר נחוש שכזה לא עבר לרצועה כבר תקופה ארוכה, והערכות הן כי מאחורי המסר ניסיון להעביר לחמאס הבהרה כי ישראל ארוכה ומוכנה לאימות בעזה. היחידים שיכולים לעצור את זה הם ראשי הארגון. מי שחושב שניתן להמשיך בטרור הפיפונים, אז הוא טועה. אנחנו צריכים לפעול בהתאם לאינטרסים שלנו. אנחנו יודעים מה לעשות, והעיתוי הוא קריטי. אנחנו נקבע את הדרך ואת העיתוי ואת האמצעים, לא אף אחד אחר. צהל פתח הלילה חלון הזדמנויות חדש בשיח בינו לבין ארגון הטרור ששולט על הרצועה. החל מהיום אומרים בצהל לא נעבור בשקט על תקיפות טרור, בין אם הם באמצעות עפיפונים או בלונים או רקטות לעוטף. חמאס מנגד עונה גם הוא בדרכו שלו. לפנות בוקר העירו אזעקות את תושבי הדרום. חמאס בתגובה לתקיפות משגר הלילה 3 רקטות לעבר העוטף שנופלות בשטחים פתוחים ולא גורמות לנזקים או נפגעים. אחת מהן נופלת בשטח הרצועה. אין ספק, הלילה צהל בחר להגיב והתגובה נראתה היטב בשטח. שני הצדדים מחשבים מסלול מחדש. צהל מתיר לארגון הטרור לבחור אם לגרור את 2 מיליון אזרחיו לשפל נוסף. בסופו של יום לכולם ברור, חילופי האש הללו הסתיימו באימות ברצועה. זו כבר לא שאלה של האם פנינו לאימות, זו שאלה של מתי.